יודע, אני מערער גם בדברים שאמרת כאן, למה יש שקט בדרום, ותודה לאל, וכמה טוב שזה כך, אבל מה הסיבות? ומי... לא נכון, לא נכון, השקט הזה הוא שקט מסוכן. לא, בסדר, שקט... לא, אני אומר, ברור, אני רק תוהה על מה שאמרת, על הרמיזות שלך, מדוע... לא רמיזות, אני אומר את זה במפורש, אני אומר את זה במפורש. אנחנו נתנו כל ההישג, אם היה הישג, בשומר חומות נגמר. החמאס בעזה, תראה, הוא לא מקבל כסף במזוודות, הוא מקבל כסף מזומן ליד. התרגיל הזה שעשו, תראה, מה התרגיל? איך מכניסים עכשיו כסף מזומן לעזה? הקטרים קונים דלק, כן? נגיד ב$10 מיליון. הם נותנים את זה לחמאס. החמאס מוכר את זה, מקבל כמובן בלי כל המיסים הישראלים, מכניס את זה לעזה ומוכר את זה. מוכר דלק, מוכר מוצרים, ומקבל כסף מזומן. אתה מבין את התרגיל שעשו פה? כן. במקום מזוודות הם מעבירים את זה, אז אתה קונה שקט. הישראלים נותנים להכניס בטון ולהכניס מוצרים לעזה, ואין מה שנקרא, אין מפריע, הכל נכנס חופשי. אז למה שהם לא ישתקו? המכה, לכשתגיע המכה, תהיה הרבה יותר כואבת, כי השקט הזה הוא דרך הכסף הישראלי שמעצים כרגע את החמאס. אין דבר יותר מסוכן מזה. אין דבר יותר מסוכן מזה. תדע.